אהלן חברים, מה המצב? כאן מאיר פיסינגר, אני נמצא עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, בוונציה. ומה שיש לי להגיד לכם חברים, זה שאין כמו להרוויח כסף בכל מקום בעולם, כסף שלא קשור לזמן שלכם, לזמן העבודה שלכם. גם אתם מרוויחים איקס כסף לשעה, בסופו של דבר אתם מוגבלים לשעות שאתם יכולים לעבוד. אבל אם אתם מרוויחים כסף מכל מקום, בין אם זה בסירה בוונציה, או כל מקום אחר בעולם, כמוני וכמו 115,000 תלמידים שלי, הזמן שלכם לא מוגבל, כלומר, הזמן שלכם תמיד מוגבל, כן? אבל ההכנסות שלכם לא תלויות בזמן שלכם, ולכן ההכנסות שלכם לא מוגבלות. אז אני מזמין אתכם, חברים, גם להיכנס לקישור כאן למטה, להצטרף אליי ולעוד 15,000 תלמידים שלי, מעל 15,000 תלמידים שלי, ולהרוויח כסף מכל מקום בעולם. זה פשוט מדהים. Thank you, man. החליקו למעלה, חברים.